טוב, החלטתי לעשות עוד סרטון, אולי יעזור למישהו. מכירים את הימים החמים האלה? שהאספלט רותח בחוץ והכפכף מחליט להיקרא. אז אי אפשר ללכת בחום כזה, אני לא יודע, ביולי-אוגוסט הטמפרטורות פעם אחרונה הגיעו לכזה מצב שקיבלתי קריאה. אז פתאום עלה לי רעיון. נכון שהחלק הזה בכפכף יוצא, אפשר לנסות למצוא חתיכת ענף. ופשוט, בוא נגיד, לעשות חור בחלק הזה, ולהכניס חתיכת ענף מהים. כל הסבייה הזאת שמתייבשת בים, אז אפשר בעצם להשתמש בה, לתקוע. ובעצם, וואלה, זה החזיק לי כמה הליכות, להחזיר את הגלשן ואת כל הציוד, בלי לקבל קביעה. מקווה שזה יעזור למישהו. אחלה סופש.